אני בן אדם שמתמיד, בדברים שאני עושה, אז התקעתי פה כבר 20 שנה בערך. אני נועדתי לחיות כמו מלך, לא נועדתי לעבוד. אותך רוצה מכל הלב, כי רק אותך אני אוהב. זה למעלה מ-40 שנה שאני נוסע פה בכבישים האלה, וכל פעם זה גורם לי התרוממות נפש. היי! אני רוצה ילד, את רוצה ילד, איך עושים את הילד? יצירה דוקומנטרית מפעימה. כיוון שאבא שלך לא פושע? בשלושה חלקים. לא קל להיות מי שסוף. הים הדרומי, ימי שבת ב-10, בערוץ 8.